השוקלים אולי לא להתגייס, האמירה היא ברורה מאוד. אנחנו נחיה כאן במדינת ישראל תמיד. נועם אמיר, אמירה מאוד ברורה של הרמטכ"ל נגד הסרבנות, אבל הוא נזהר מתייחס לסרבנות של טייסי המילואים. נכון, הוא בעיקר מדבר על סרבנות של סדירניקים, כל מיני ארגונים קיקיוניים שקיימים אגב לפחות 10 שנים אחורה ומעודדים צעירים להשתמט משירות בצה"ל, ועכשיו הם גם נדבקו למחאה ותופסים מקום של כבוד בהפגנות במוצאי שבת. הוא נותן אמירה מאוד ברורה, הוא גם מדבר על חוק הגיוס, הוא אומר שצריך להגיד גיוס לכולם, אבל צריך להגיד פה משהו חשוב. זאת אמירה חשובה. כן, אבל עמדת צה"ל, שרון, צריך להגיד את האמת, היא לא השתנתה אף פעם. לאורך כל השנים צה"ל אמר שצריך לגייס את החרדים, וזאת העמדה שלו, אבל לא באמת התאמץ לעשות את זה. נכון, היו פרויקטים לשילוב של חרדים בצה"ל, גם של חרדיות בכל מיני פרויקטים מיוחדים, אבל בימים שבהם היה מבחן אמיתי להביא חיילים חרדים לצבא ההגנה לישראל, בחרו שם לזייף את הנתונים מאשר להביא אותם בפועל. בא לו אז גדי אייזנקוט, ההוא שבתקופתו, בתקופתו כרמטכ"ל, כן, התגייסו במשך כל 4 שנים פחות מ-7,000 חרדים, במכסות שאם היה יועץ משפטי אמיתי חוקר, אז נראה לי שאורנה ברביבאי לא הייתה לא חברת כנסת ולא שרה, היא הייתה עומדת לדין על המספרים ושינויי המספרים, לא רק היא, גם הרמטכ"ל. אתה מדבר על הדיווחים שדוחו על הדיווחים הכוזבים, דיווחים כוזבים. דיווחים כוזבים. הוא לא הוכח כי לא הייתה חקירה, אבל הייתה שאלה. שאלה שנשאלה בצורה מאוד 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 ברורה. אז היא הייתה משהו כוח אדם בצבא. זאת אמירה חשובה, והיא באה לקראת החקיקה שצפויה להתקדם בשבועות הקרובים. עמדת צה"ל לא השתנתה, הם רוצים גם את החרדים שם.